מזמור מ"ג. שופטני אלוהים, וריבה ריבי מגוי לא חסיד, מאיש מרמה ועוולה תפלטני. כי אתה אלוהי מעוזי, למה זנחתני? למה קודר את הלך בלחץ אויב? שלח אורך ואמיתך, המה ינחוני, יביאוני אל הר קודשך ואל משכנותיך. ואבואה אל מזבח אלוהים, אל אל שמחת גילי, ועודך וכינור אלוהים אלוהי. מה תשתוחחי נפשי, ומה תהמי עלי? הוחילי לאלוהים כי עוד עודנו, ישועות פניי ואלוהי.